אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני אלמד אתכם איך להיראות שמח גם כשאתה לא. בואו נתחיל. טוב, דבר ראשון, נחשוב על משהו שמח שקרה לכם, או אירוע כלשהו ששמעתם עליו וממש שימח אתכם. דבר שני, לדמיין משהו שאם הוא יקרה, אז יעשה אתכם הכי מבסוטים בעולם. דבר שלישי, לפני כן, לפני המופע או האודישן, תשמעו מוזיקה שאתם אוהבים, וגורמת לכם אושר, או שפשוט תקשיבו למוזיקה עם אווירה שמחה וקופצנית, כמו למשל פופ, היפ-הופ, R&B, מזרחית, טרנס, וכל מיני מוזיקה בז'אנרים האלה. דבר רביעי, לנסות לשמח את עצמכם בכך שתזכרו שאתם עושים את מה שאתם אוהבים. בעצם לשחק, זה מה שאתם אוהבים וזה התחביב שלכם, או שזה יכול להיות החלום שלכם. תזכרו שאתם עושים את זה וזה אמורה להיות ההרגשה הכי כיפית שלכם. ככה בעצם אתם תגשימו את עצמכם כשחקנים. אז פשוט תנסו שנייה לשכוח מכל הבאסה והעצב או ההרגשה שאתם מרגישים באותו רגע, ולנסות לשחק את עצמכם שמחים, או לנסות לשחק את המצב שלכם בסצנה לפי איך שכתוב בטקסט. ואחרון חביב, כשחקן אתה צריך לשחק את עצמך. ממש כאילו, המשפט פה, נראה לי זה המשפט, המשפט מפתח. אתה צריך לשחק את עצמך משהו שאתה לא. אז פשוט תשחק או תחכה בן אדם שהוא שמח. לחכות בן אדם שהוא שמח זה ממש ככה, שחקן, ברגע שאתה שחקן, אתה יוצא מהדמות שלך, אתה בעולם אחר לגמרי, אתה כבר לא אתה, אז ממש ככה. פשוט תשחק אותו, או שתשכח מהבעיות שלך כמו שאמרתי, ותשאיר אותם בצד לכמה דקות, ואחרי שתצא מהתפקיד, תחזור לעולם שלך, צריך ללמוד שזה אחד מהקשיים ומההשלכות של השחקנים, כמובן. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, אם יש לכם תגובות תרשמו לי בתגובות למטה, ביי אוש!